יפה. יפה. קווינטין! איפה הרגליים שלך? קווינטין. וואו. תעמוד רגע, נראה כמה שאתה גבוה. וואו. יואו, אתה גבוה. רוצה לצאת? לעזור לך? תגיד, סבתא תעזרי לי בבקשה. קווינטין, תגיד סבתא תעזרי לי בבקשה. אתה לא יודע לדבר? קווינטין. מה זה? מה זה? ברווזים, נכון, אנחנו מדברים עברית עכשיו. רגע, אני אעזור לך, לא לצאת לבד. אני אעזור לך רגע. רגע, תגיד סבתא.